שלום, תודה שחזרתם אליי. זהו, סיימנו את התיאוריה במטריצות. עכשיו הגיע הזמן להתאמן. בסרטונים הבאים נפתור כמה תרגילים. ונתחיל בשאלות מי אני ומה שמי. בואו נתחיל. כל המטריצות פה, בתרגילים האלה, כולן נהיו ממשיות. אז הנה מי אני הראשון. משולשת עליונה וגם משולשת תחתונה. מי אני ומה שמי. אז בואו נראה. אני לוקחת מטריצה כללית, הנה, כמובן שהיא ריבועית, למה? כי משולשת עליונה, משולשת תחתונה, אלה מונחים של מטריצות ריבועיות. לא צריך להגיד לי, אמרו משולשת עליונה, אני ישר יודעת שהיא ריבועית. אז כך, אם היא משולשת עליונה, a,a,j שווה 0 עבורה היא גדול מ-j, כלומר, משולשת עליונה פירושו, כל המשולש התחתון מתאפס. אמרו לי, וגם משולשת תחתונה, ולכן a, i, j שווה 0 כש-i קטן מ-j, כלומר, גם המשולש העליון מתאפס, טאק. זהו, מימשתי את שני התנאים שנתנו לי. מה נשארתי? נשארתי עם איברי אלכסון שהם חופשיים. האיברים a, i, j כש-i שווה ל-j נשארו חופשיים. איזה מין מטריצה היא? איזו מין מטריצה מקיימת שאיברי האלכסון חופשיים? מחוץ לאלכסון יש אפסים, נכון? שמי מטריצה אלכסונית. נשארנו עם מטריצות אלכסוניות. בואו נראה עוד אחד כזה. משולשת עליונה וגם אנטי-סימטרית. איזה מין שילוב מוזר. בואו נראה מה יוצא מזה. נעשה את אותו דבר, ניקח מטריצה כללית ונאלץ עליה את התנאים. אז משולשת עליונה כבר ראינו, AIJ שווה 0, עבור ה גדול מ-j, בום, 0 במשולש התחתון. מה אומר לי אנטי סימטרית? שני דברים. קודם כל, באופן כללי זה אומר ש aij שווה למינוס AJI כש-i שונה מ-j. לכן, אם פה יש לי 0, גם פה יש לי 0. כל ה-A מחוץ לאלכסון שווים למינוס האפסים שיש לי למטה. טאק, שמנו אפס. זהו? לא, אנטי-סימטרית ראינו שבמטריצות ממשיות, אנטי-סימטריות באלכסון יש לי אפס. A, I, J שווה אפס עבורי שווה ל-J. ולכן, איברי אלכסון, טאק, מתאפסים גם הם. אז עם מה נשארנו? הכל אפס. אז מי אני ומה שמי? מטריצת אפסים. אבל ריבועית, כי לא לשכוח שמראש התחלנו ממטריצה ריבועית. והנה עוד אחד כזה, סימטרית וגם אנטי-סימטרית. מה יוצא לנו הפעם? הפעם לא ננסה עם מטריצה כללית, בואו ננסה להוכיח מה אנחנו מקבלים. סימטרית אומר, שמים לי T על הראש, לא קורה לי שום דבר, A, T שווה ל-A, אבל היא גם אנטי-סימטרית. אנטי סימטרית אומר, שמים לי t על הראש שווה למינוס a. אהה, מצד אחד a,t שווה ל-a, מצד שני a,t שווה למינוס a. מסקנה? a שווה למינוס a. a שווה למינוס a אומר שני a שווה 0. שני a שווה 0 מחלקים ב-2 ומקבלים ש-a שווה 0. כן, וכדולמדה מזכיר לנו שבמספרים הממשיים מותר לחלק ב-2, כי תזכרו, יש שדות שבהם אסור לחלק בשתיים, אבל זה לא קורה במטריצות הממשיות, ולכן מותר לי לחלק בשתיים ולקבל ש-a שווה ל-0. כלומר, מטריצות סימטריות וגם אנטי-סימטריות בכל שדה שבו מותר לחלק בשתיים, יוצאת לי מטריצת האפס. זהו חברים, תודה רבה להפעם. בשיעור הבא אנחנו נעשה עוד כמה תרגילים מעניינים שקשורים למטריצות. תודה רבה.